היי חברים וחברות, בעלי עסקים, והיום יש לנו את המסייעת. כן, את שאוהבת לעזור לאנשים. את שאוהבת אנשים. את שיודעת בדיוק מה הם צריכים, ואת שיודעת גם לתת להם בדיוק את מה שהם צריכים. אז איך זה יכול להיות שאת רוצה לבוא לדבר איתם, את רוצה לדבר מול קהל, ואת עוצרת כי את מפחדת מהאנשים האלה. את מפחדת מהקהל שלך, את מפחדת ממה הוא יגיד עלייך. אני רוצה לשאול אותך שאלה. את אוהבת את מה שאת רוצה להגיד? את מחוברת למה שאת רוצה להגיד? את נאמנה לעצמך? את רוצה להגיד את המסר הזה שאת רוצה להגיד? אם כן, למה את מתחשבת במה אנשים יגידו יותר ממה שאת מתחשבת במה שאת חושבת על מה שיש לך להגיד? למה את נותנת לאנשים אחרים להחליט אם זה טוב או לא טוב מה שאת רוצה להגיד להם? את הרי יודעת שזה טוב, את אוהבת את מה שאת רוצה להגיד להם. אז אני מזמינה אותך קודם כל, להבין שהקהל אוהב אותך כי את אוהבת אותו ואת רוצה לעזור לו. ושתיים, אם את אוהבת את מה שאת רוצה להגיד ואת נאמנה למסרים שלך ואת יודעת בדיוק מה את רוצה להגיד להם ואין בך שום חלק שמטיל בזה ספק, לכי על זה, דברי עם הקהל שלך ותספרי להם מה את רוצה להעביר להם.